קניתם דירה בעסקת 2080, אז יש משהו שאתם חייבים לדעת. לא בטוח שכדאי לכם לחכות עם המשכנתה עד מועד התשלום. אני יודע מה אתם חושבים. למה לקחת משכנתה עכשיו אם אני צריך לשלם רק בעוד שנתיים? אבל דווקא בעסקת 2080, תכנון מוקדם יכול להיות משמעותי מאוד. כשאתם מתחילים את התהליך כבר עכשיו, אתם יכולים לבדוק את יכולת ההחזר שלכם, להבין כמה מימון באמת תוכלו לקבל, לבנות אסטרטגיה למשכנתה הרבה לפני שאתם מגיעים לרגע שצריך להעביר את ה-80%. זה חשוב במיוחד כי אף אחד לא יודע איפה יהיו הריביות, המרווחים בעוד שנה, אף אחד לא יודע אם ההכנסה שלו תשתנה, אולי תיקחו הלוואות נוספות, או המצב הפיננסי משתנה. אף אחד לא יודע מה יהיה המצב הבריאותי שלו, רגע לפני שהוא לוקח את המשכנתה. זה עלול להשפיע על היכולת לקבל את המשכנתה שתכננתם, והמטרה היא לא סתם לקחת משכנתה. המטרה היא להגיע למועד התשלום כשאתם יודעים בדיוק מה האפשרויות שלכם ולא פועלים מתוך לחץ. אז קניתם דירה ב-2080, אל תחכו לרגע האחרון.